איך אני אגיד לך, אתה אמרת סמל. נשמה. נשמה של הפועל תל אביב, שחקן שהאוהדים מזדהים איתו. שיפמן מחוץ לקשת, בדייק. פתיחה טובה של הקבוצה המקומית. אבל בוא נראה, אתה יודע, לפעמים כשאתה מגיע לאיזשהו מקום ואתה מתקלם ומסתדר, אז זה הולך. והנה איבוד כדור עכשיו, סתמי, אוסברי. נקודות ראשונות בליגת העל, גם לבריאן אוסברי. הוא גם משווה את התוצאה ל-16, ועכשיו יוצא קדימה, יכול לעלות את הפועל ליתרון, אכן כן. אוסברי, עוד זריקה אחת. גם היא הולכת פנימה, אוסברי חם עכשיו, נסתכל עלינו. 3-3, 12 נקודות, ללא הפתעה. 25-21 הפועל תל אביב, אוחנה עכשיו, אנחנו זוכרים אותו מהעונה שעברה למדעי הביקה, מאבד כדור עכשיו למתן האור. לא ידוע כדנקר, אבל מראה לנו שגם את זה הוא יודע לעשות. כן, יש לו ידיים ארוכות, הוא עושה את זה בקלות, וזה טעם לפגם. אנחנו נדבר על זה, אני מניח, בהמשך הליגה. והנה אליהו, אפרופו שחקן שעולה מהספסל, וההחטאה שלו מריצה קדימה את אוחנה, פרק רוצה את הכדור, הוא מקבל מחוץ לקשת. להעביר אותו פנימה לאיברהים. אוחנה, שלושה אחת טובה, יש לו כבר, והנה השנייה. וזה רק 5 נקודות הפרש עכשיו להפועל תל אביב, ריצת 8-0 לנהריה. ושמת לב שסני איברהים קיבל את הכדור בפנים, לא הכריח, הוציא החוצה. אליהו, כל כך פנוי. אסור להשאיר את אליהו. ירון לאט עכשיו. אליהו הוא חופשי, פנוי, אתם כבר יודעים את התוצאה, כשהוא עם הכתפיים לסל, כל כך חופשי בפעם השלישית או הרביעית במשחק הזה. אז פה על אחת כמה וכמה. הנה החטיפה שלו, ראו את זה מקילומטר, את החסימה הזאת, ואת הדנק הפשוט הזה, וזה יתרון סי להפועל תל אביב, תראה את השמחה הזאת, אל מתן האור. עוד פעם, ואני מדבר מבחינה אופטימלית, יכול שהפועל תל אביב בליגה. 4 פעמים עלה מהליגה השנייה לראשונה. השופטים פה מאשרים את הנקודות של איברהים עם עבירה של אוסברי. אברהמי לא אוהב את זה, רץ למזכירות, מבקש פסק זמן. עותר, הולך שם מכות בצבע. כשאני אומר ששחקן ישראלי צריך להתקדם, דור חיימוביץ' לא שחק עם זרים הרבה זמן. הוא היה צריך למסור את הכדור מקודם לעותר. לא עכשיו בחדירה, בחדירה זה קל, כי איזנו כולם פנים לסל, גרדים חודרים. המיסמאץ', עותר נעל שחקן בתוך הצבע, בום, תן לו את המסירה. קיבלו דנק. הנה קרבאיוב. זריקה השנייה או שלישית שלו במשחק, פשוט קצרה מדי, ואוסברי, מהרגליים הארוכות. איך הוא מנצל את האתלטיות שלו. בקבלת הכדור כבר הבנת שהוא ישיג יתרון. וזהו זה, מסתיים לו המשחק, הפועל תל אביב פותחת ברגל ימין את עונת 2010-2011 בליגה הלאומית, עם ניצחון יפה ומשכנע 90-69 על עירוני נהריה, ש... יש לה פוטנציאל, אבל יש עוד הרבה חלודה ועוד הרבה דברים לעבוד עליהם.